תשמעו, יש אחוז מסוים לחומרי הגלם שלכם, זה אחוז שנקבע מסך ההכנסות שאתם באמת מייצרים. למה אני מתכוונת? אתם הרי כדי לתפעל את העסק שלכם צריכים לקנות לו חומרי גלם. אם אתם בתחום המזון או בתחום הבנייה או בתחום אפילו תסרוקות, טיפור, שיער, עניינים, יש לכם חומרים שאתם חייבים לקנות כדי שהעסק יתקיים. יש אחוז מסוים מהמחזור שצריך להתקיים בצורה תקינה. למשל בתחום המזון, הפוד קוסט זה 30%, יש תחומים שזה יכול להגיע ל-50%. בואו נגיד שאני ראיתי כבר בין 55% ל-60%, שזה עוד במצב תקין, אבל זה משתנה מעסק לעסק. אז קודם כל לגבי הנתון הזה, אם אתם רוצים לדעת ספציפית לגבי העסק שלכם, שווה לשאול את הרואה חשבון שלכם, הוא יודע את הנתון הזה. אז יש איזשהו אחוז מסוים מסך המחירות, שזה אחוז שריאלי, שיהיה חומרי גלם לעסק שלכם כדי שהוא יתקיים. הבעיה היא שאני רואה כאלה שחורגים מהאחוז הזה בצורה דרסטית, ברמה שהם קונים סחורה יותר מההכנסות שלהם בכלל. וזה לא תקין, זה לא תקין בעליל, זה להביא את העסק שלכם לאבדון. אתם לא יכולים להמשיך לקנות סחורה מספקים שלכם בסכום שעולה על מה שאתם מוכרים. הרי כל הסחורה הזאת היא אמורה להימכר בסופו של דבר, ואתם אומרים למכור אותה עם רווח. אז איך יכול להיות שאתם לא מפסיקים לקנות, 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 יש לכם בטח מלאי, אתם לא מוכרים, אתם מכניסים פחות. אז תפסיקו לקנות. קודם כל, כלל ברזל, אם אתם מגלים שאתם נמצאים במצב כזה בעסק שלכם, להפסיק לקנות. להפסיק לקנות, לעשות ספירת מלאי, לראות מה יש לי, מה אין לי, לראות מה אני יכול לקדם ולמכור ולהציע ללקוחות שלי, מה אני יכול לשדרג לקוחות שלי, הוא בא בשביל משהו אחד, אבל אולי יהיה לו עוד משהו תוספת שיהיה לו טוב, אולי לעשות מבצע על הסחורה הזאת כדי להעיף אותה, אולי להחזיר חלק לספקים, לא יודעת, אבל מכאן מתחילה התנהלות פיננסית לא נכונה, כשאנשים תקועים עם מלאי גדול מאוד, הם שוכחים כבר שהם קנו, ואז הם קונים שוב יותר, והספקים באים ונותנים דילים ונורא מפתים אתכם, תקנה אבל בחבילות, ותקנה בכמויות, כדי שאני אתן לך מחיר, זה מפתה. אבל אם אתם לא מצליחים להיפטר מהסחורה הזאת באותו קצב שאתם קונים, אתם יוצרים לעצמכם בעיה ובור כלכלי. אז לא לקנות יותר ממה שאתם מכניסים, תבדקו עם הרואה חשבון שלכם מה פחות או יותר צריך להיות האחוז מהמחזור, ותבדקו מלאי, מה יש לכם במלאי, ומה אתם יכולים להעיף, ומה אתם יכולים לעשות מבצע, ואיך אתם יכולים, תהיו בשליטה, תהיו באיזון מול הקניות שאתם עושים עם הספקים, למול המחירות שאתם עושים. אז שיהיה לכם שפע של פרנסה והרבה מחירות, ותתנהלו נכון, באמת. אני אדווה פוקס מסקסס, יאללה ביי.